דגו שכרגיל לא מכוסה, דגו לוקח את הביתה, רגל ימין, והנה ברדה, 3-2! ברדה הענק! ברדה מסובב את הכדור לתוך הרחבה, וזה השוויון! הנה, הכדור המדויק הזה של ברדה עולה, אוגבונה מתרומם, כדור חזק, קשה מאוד להצירה. נמצא במשחק שלם, ברדה עם ההקבעה לתוך הרחבה, וההצלה של זיו מהקו. נמצא של אנטמיה. איזה הזדמנות לשוויון. יש לנו נגד ביתר, הוא רוצה עוד אחד, והנה גבה! נמצא לגובה. הפועל תל אביב, פנצ'יל שם, גרשון, אוגבונה, בדיר, טוב! איזה עולה! כדור קרן מצוין של ברדה, עולה לרוחב הקו, ברדה מסיים את המשחק, ניצחון של הפועל תל אביב, 2-0. כדור קרן מצוין של ברדה, עולה לתוך הרחבה, תום מתרומם, בום, אל הפינה העליונה. קודם כל איזה גול גדול, הרמת קרן יפה מאוד, אסי תום שידוע... שלא עומדת ממש קשה מפרימה הכדור, הנה ברדה מסובב, הכדור לעמוד, וזה נכנס! הנה הביתה של ברדה, הכדור מהעמוד חוזר לאוגבונה שכובש ועושה 1-0. כדור טוב לאנטבי, עולה לתוך הרחבה ועכשיו זה נכנס, ברדה, הפעם הוא נוגח היטב, הלך טוב מאוד כאשר אנטבי מעלה את הכדור לרחבה וברדה מתרומם מצוין והפעם נוגח. קבלו עכשיו, צריך לעשות את הדרך כדי לסגור את המרחק, דגו יכול לכבוש, וזה שער של ברדה, ההרחקה שלו קרובו מהקו, ברדה מגיע עם הרגל קדימה וזה שוויון 2. יניב ברדה שמתחיל את ההתקפה הזאת זוכה גם לשים את הרגל ולדחוק את זה. נותן את הכדור לדגו שכרגיל לא מכוסה, דגו לוקח את הביתה, רגל ימין, והנה ברדה, 3-2! ברדה הענק עושה את המעבר, סיבוב מצוין על לקיץ', והכדור הולך פנימה. זה נשמע עכשיו פנימה יפה מאוד, וברדה מאחר, מוציא את הכדור, עדיין לא נגמר, מדהים, שער! 2-1 הפועל תל אביב. הכדור הזה עלה להם בשער, אבל פה... כדור רוחב שברדה נחוש מאוד להשיג אותו, וברדה רושם אסיסט מצוין לווליד שכובש את השני שלו במשחק. כדור טוב על הראש אולי, אולי זה יבוא מביו עד הפני. הנה ההזדמנות של הפועל תל אביב, וזה שוויון, 1-1. לא כיסור, איפה טובול, איפה מלמד. כדור אצל ברדה, מול משומן. ננסה לחתוך לתוך הרחבה, מכניס את הכדור לוורמוט! ואיבקי מציל שער בטוח! עוד פעם וורמוט! וזה לא נכנס! טוב, אז באמת מזל גדול להפועל תל אביב, מסירת עומק נהדרת, ורמוט שעשה תנועה נכונה, נכנס לאמצע שהתפנה, אבל ממצב כזה... מצטיל, שוב ברדה, ניסה להקביע למרכז, פרט פשוט נותן לו להתקדם, והנה כדור הרוחב! ולוסקי היה צריך לעשות מזה 2-0. תראה, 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 פשוט אומר, אתה יודע מה? אוקיי, אני מוותר. האמת שיש לו פציעה. הוא לא, לא, אתה זוכר את הפציעה שהייתה לו? זה לא, לא, הפציעה הייתה של שריקי, וזה פרק. בתוספת הזמן, מכבי כבר נשברה, מתפרצת קטלנית של האדומים. ברדה עבר מכובש, מבשל, ומצא את אוריאן. 3-0 להפועל תל אביב. ארמני סוגר עניין, וכמו בסיבוב הקודם בגביע הטוטו, הפועל מנצחת 3-0. טוב מבחינתה של הפועל תל אביב, שוב חליס, שוב פדיר, הנה הביתה, והנה השאר! היה פה אבל התקפה היטייה, כל המהלך, כל המסירות הכבולות. הסוף של בני יהודה, שימו לב לכדור המדויק הזה של דגו, אין שם נבדל, וברדה עושה תנועה מצוינת, שולט בכדור בצורה טובה מאוד, לא נבהל מהניימה. וקובע, הפועל 3,
בני יהודה 0. אמרתי לך שהמשחק אבוד מבחינת בני יהודה. דקה 18, אלייניב ורדה זיגזג אל תוך הרחבה, גם בתוכה הוא זיגזג, הביא רוחב, הוא מצא את עומר פרץ, שהיה פנוי לגמרי, 1-0. הגנה של הכוח, חכה כמו חמאה, עומר פרץ יכול להפוך את השיפודים על האש בזמן שהוא נשאר שם ככה לבד, וזה 1-0 להפועל בהפסקה. דקות לסיום, ברדה עם בישול שני. אוגבונה, נגח פנימה. הניגרי שהחליף את עומר פרץ עם שער פשוט ויפה. כדור טוב לבו של ברדה, מכניס את זה לברוך דגו, והנה השער הראשון במשחק. אחד לחיבוקים והנשיקות, הכדור של יניב ברדה חכם מאוד, מפצח את ההגנה של סכנין, וברוך דגו שולח לפינה הרחוקה, הוא מעלה את הפועל תל אביב. אבוקסיס, מי יבוא, מי יבוא, כדור בפנים! יש שער, הפועל תל אביב משיגה את השוויון שלה, כולם מסתכלים על הכוון לשאול אותו שמה היה כאן נבדל, ויבור ים ניגש אל הקהל, מתגרה בו קצת. הפועל תל אביב 2, אשדוד 0. שומר במהלך שחושף את ההגנה עכשיו להתקפה של 4 חלוצים, וברדה משתחרר, וברדה גם מנסה למסור, הייתה פה נגיעת יד. אבל צריך להגיד שמאז שבן לוז הצטרף להפועל כפר סבא, יש התעוררות בקבוצה הזאת, הקבוצה משחקת הרבה יותר טוב, ויש הרגשה שהקבוצה התחברה יותר טוב, והנעת הכדור יותר טובה. זאת הגיחה הזו של ברדה! איזה מזל להפועל כפר סבא! כפר סבא ממש ניצלת בסמוך לקו השער. תראו את ברדה, משאיר את חלפון ואת קבא מאחור. איבקי עוטף את הכדור הזה, תסיבה מסתבך ופרץ מפספס. ברדה משתחרר בצורה מעולה אל בדיר. שוב ברדה! חיימוביץ' הרחיק עכשיו. תרמוד מקביע, דגו מגיע אל הכדור הזה, מנסה לבעוט. תראו את ההשתחלות הזאת של ברדה בין שני השחקני העורף. יוצא מהכלל. ביסקוביץ'. שהפיקו אותה במשחקים טובים, ושהיו מעל כולם. ברדה נבלם שם אצל אלמושנינוב, הוא צריך לקבל כרטיס צהוב, והוא גם מקבל אותו. שי אבוטבול בועט טוב מהדבחים האלה. האם שי אבוטבול יכול לעכב ב-24 שעות, את האליפות של מכבי חיפה. ברדה עכשיו עבר בצד ימין למשבצת של דגו, וזו העבירה עכשיו של תמיר כהן, גם הוא יראה צהוב. מחכה של חליס. תראו את הכיחה הזו של ברדה, גונזלס במרדף אחריו, ויש על עבירה מאחור, וזה יהיה כרטיס צהוב לבלם של מכבי תל אביב. זוהן. ואחמד קסום. פנדל. כדור עונשין מ-11 מטרים בזכות הפועל תל אביב. ההכשלה היא של יניב ברדה, קפטן של הפועל תל אביב. מחפש את ברדה, יש עבירה של אזולאי, הכדור יהיה של הפועל תל אביב. לא משנה מי, יש לו כמה שחקנים שיושבים בשפה, יש לו את...
את דאגו גם כן, שהוא לא פתח איתו בהרכב בשבוע שעבר, גם בטח הוא שחקה גם בפועל פתח תקווה. ברדה שם עבירה, זה מחוץ לרחבה, עד שיקבל צהוב. ברדה עם חלפון, ברדה ראשון, יש שם עבירה ברורה של חלפון שמשתמש ביד ימין כדי להעיף את ברדה. כדור הולך לברדה, איזו הטיה נהדרת של ברדה. אוגבונה שם באמצע, ברדה עם הכדור הארוך, כדור מצוין לאוגבונה מול אמסלם, מוציא את זה לבדיר! איזו מתפרצת יפה של הפועל תל אביב. אתה יודע מה, בשקט בשקט, בלי לעשות הרבה, אחד המשפיעים הגדולים על המשחק הזה. אסולין שם. ביקשנו וקיבלנו, והנה בא ברדה. אבל לברדה אין עזרה, והוא צריך לעשות את זה לבד, והוא גם כמעט כובש. בעיטה יפה של ברדה. הפעם אף אחד מהאדומים לא בא לעזור לו, הוא נאלץ לעשות את העבודה לבד. זה בא להתנדיר. זה למסור את הכדור. ברדה! זה כדור מצוין, גם ברדה נראה על שטח קטן, מצליח להשתלט את הכדור ולבעוט בסיבוב. הכדור של ברדה שוב. הנה ורמוד, מכניס את הכדור מהר וטוב. פנסיל, וברדה מגיע שוב. ברדה בשמאל! עוד אחד, שם! דגו! מתנגד, יריב, מתנגד, לא נוח. ברדה כאן, חוטף את הכדור מצוין ובועט כדור טוב. איבי ביד ימין. יד אחד, כדורה, הוא מספק. עמדת נגיחה, הוא יגיע קצת מאוחר אולי. ברדה בועט! והכדור חוגג החוצה. פעם שנייה שברדה בועט לחוץ למסגרת, אבל הוא מוכיח שיש לו את הזריזות. עכשיו ברדה, גם הוא פנוי כדי לשלוח כדור רוחב אל החלוצים. עדיין ברדה, רוצה לבעוט, בועט! הפאי של אושרי לוי. הדפמי. עכשיו ברדה מנסה למצוא את יבוריאן ומצליח, וברדה לוקח את הכדור. עוד מצב מסוכן של הפועל תל אביב, התקפה מסוכנת מאוד, עדיין ברדה. דגו חופשי לגמרי, הכדור לא הולך אליו. נחזיר את זה לאחור. ברדה גונב את הכדור לחוג'יראת. אוגבונה לא מגיע. וזה הולך עד למאיר כהן. עכשיו דגו. ברדה. מנסה להשתחרר. מצליח. משאיר את הכדור לדגו. אוגבונה ברחבה. פנסיל. בסדר, היינו התקפה יפה מסודרת, ברדה חילץ כדור עם הגב לשער, את דגו שפתח מצד שמאל, דגו בכדור חד שעבר את כל ההגנה הגיע לפנסיל שהמיט עצמו נכון עם רגל שמאל, הפינה הקרובה, הפינה הקרובה זה שער, והכדור הולך לעמוד אל המשפט וצימן עד בחוץ שזה בדיר, בדיר הולך אל הראש של ברדה, וברדה הוא אחד המצטיינים בליגה שלנו בעליות לכדורי גובה ובנגיחות לעבר השער, הוא מנצל את היכולת הזאת שלו נהדר עכשיו. לעלות את
זה לתוך הרחבה, ורמוט מקפיץ את זה טוב, יש גם נגיחה, ויש גם הצלה גדולה. אבל זילוק יפה של ברקור. ברדה ודגו ויבוריאן בתוך הרחבה של שטראובר, ושטראובר עוד. קשה מאוד לתת גול עם הראש, ב-11 מטרים, עלייה יפה מאוד של ברדה. תן לראות את ההתקפה הזאת של הפועל תל אביב, את ההגבה, את הנגיחה של ברדה, נגח מצוין, פסטיל קודם, הקביע נפלא, ברדה, אושרי לוי. אבוטבול שהחליף את אבוקסיס, מצא את הראש של אליניב ברדה, שהשלים צמד, 2-0. ברדה התמקם מצוין למכבי, פשוט אין הגנה. לא שיחק במשחק הגביע מול הכוח רמת גן, ובינתיים יש כאן עבירה של חליבה. הוא הולך לברדה, חליבה איתו, עכשיו יש שחיקה, כדור חופשי, גם בועל תל אביב, וזהו צהוב, ראשון הער במשחק. פנדל, בועדי מכבי תל אביב, ממש בסמוך, מאכלסים את היציאה שם של הפועל, יוצאים מגדרה. ברדה עם הגרל השבילי, ברדה משתלט טוב על הכדור, עבירה עליו, עם הגרל השבילי. כרטיס צהוב, ראשון במשחק. נעזר באליניב ברדה, מנסה לעבור, ויש כאן כרטיס צהוב. יש שוקי לבן. יש עבירה על ברדה. אז בשוקי נגר אומר לשופט, אני נשבע לך, לא נגעתי בו, בוא נראה. נסה לצלוח את ברדה. יש עבירה שם של חרמון, וזה צריך להיות גם כרטיס צהוב. בכדור של הפועל אצל חליץ. הולך לברדה, בורח מחרמון, חיים יעקב נותן את היתרון, הכדור של הפועל תל אביב, ברדה מקופל על הדשא אחרי המפגש עם בנים. אני חושב שהוא, מעבר למה שנתנו לו לעשות, צריך לעשות הרבה יותר התקפה. איזה שחקן, תראה איזה שליטה בכדור. ביום חמישי הקרוב, וברדה במזל טוב. התחתן, רביעים מתקנים אותי. שנקרא בשפתנו רגל עץ, אני לא יודעת מי המציא את המשפט הזה. הירך של... כן, אין נבדל, ורמוט צריך לעשות את השלישי, לא מצליח, אין נבדל, הייתה נכונה, זה היה צריך להיות השער השלישי של הפועל תל אביב. שער שלישי, עדיין לא הסתיימה ההתקפה הזאת, ברדה עם הניסיון המעניין הזה, מאיר כהן יכול להסדיר נשימה רגע. הצלה גדולה של מאיר כהן. פרץ ברחבה, גם דגו שם, הנה ההגבהה. קייסי מוריד את הכדור, ודודו כבר עבור. המספרת היפהפייה הזו של ברדה. איזה יופי של כדור לברדה. ברדה מפיל את המגן שלו, יורה לבאשר, וזה הולך החוצה. מפיל כדור מצוין, וגורם לזוז להחליק על הדשא. זה התנועה של ברדה שגרמה לו. אליניב פדיר מצטרף להתקפה הזאת, ברדה לא רואה אותו, מנסה לבד, ברדה בועט! קרוב, קרוב מאוד. הפועל תל אביב קרובה לשלישי. נראית אחרת לגמרי. וברדה ברחבה. עכשיו ברדה! זו הייתה בעיטה יפהפייה של אליניב ברדה. נותן את הטעות של ההגנה של הפועל כפר סבא. זו ההזדמנות של הפועל. פדיר! ברדה! פדימה!
הפועל תל אביב, אליניב ברדה מבקיע בדקה 37, סוף סוף התקפה מתוכננת. בדקה ה-90 אליניב ברדה סגר משחק גדול, נמשר משלו, הגיע לו, ברדה התגבר בקלות על המגן ליפניה, מול פילוסוף שהלך שמאלית קטנה, הפועל מנצחת 3-0, הוא עולה לחצי הגמר, שלי ברדה יאי, בתגובות. שולח את ברדה, עוקף את ססון, איזו עקיפה יפה של ברדה, אוגבונה באמצע, ברדה, כל הדרך, ברדה! 2-0! נביב! תראו ממחצית המגרש, ברדה כל הדרך, אף אחד לא יכול לעצור אותו, ואוגבונה מספק את הנגיעה האחרונה. מתחילתו עד סופו, רשום על אליניב ברדה, תראה מה הוא עושה כשהוא מקבל פה את הכדור, הוא לא הולך לקו כמו הרבה מאוד שחקנים, נכנס לאמצע, חותך את יואב זיו, מול תומר בן יוסף שעומד בין שניים כי הוא רוצה לסגור את קו המסירה לאוגבונה, עושה פעולה שלפי דעתי רוצה לבעוט בכלל לשער. אחרי מבצע ענק של החתן המיועד, אליניב ברדה, איזו פריצה אדירה! כל המחמאות לברדה, האיש שעושה את השני עבור הפועל תל אביב.